ממשלת הציצים, ממשלת הציצים. האמנם בישראל ממשלת הציצים, ממשלת הציצים, ובג"ץ דוחף למלחמת אזרחים, מלחמת אזרחים. אז כאן אני זועקת בשידור, שזה נשמע ממש אבסורד. ממשלת הציצים, מלחמת אזרחים, אבסורד, אבסורד. ממשלת הציצים, ממשלת הציצים, מלחמת אזרחים. למה גלי בהרב מיארה לא פוטרה כפי שהבטחתי לפני הרבה זמן? שאלה טובה, לא רק אני הבטחתי, כולם הבטיחו, הרבה הבטיחו. עמוס, מה זה? נאיש, 1486. באיזה נשק אתה מוכן לצאת לחוב למלחמת אזרחים, לריב עם קפלניסטים ושרידיהם? תגיד לי, מה אתה מוכן לעשות כדי שהיא תפוטר? אני מוכנה לבוא איתך. תגיד לי מה, אני מוכנה לבוא איתך לבית המשפט העליון, לא יודעת, להביא ביצים, להביא עגבניות, לצרוח, תגיד לי מה אתה מוכן לעשות, נשב ביחד בבית סוהר, אבל מה אתה מוכן לעשות פה במלחמת האזרחים, שמנסים למנוע אותה, וזה כל פעם מתקרב, מה אתה מוכן לעשות? בבקשה, אני עושה איתך ביחד. יש לי מרס בהקרב, אני אישה חמה, במובן הזה אני קרביסטית, אני שהידית, גם לי זה מרתיח לי את הדם. מה אני יכולה לעשות, עמוס? אני לוקחת 3 כדורים ללחץ דם כיום, אתה יודע, יש לי לחץ דם עמיד. הנה, אני תכף אלך למדוד לכמה הוא עלה. לא, ברצינות, אתם באים אליי בטענות. למה האסטרולוגיה טועה, ואסטרולוגיה מראה, וכבר מתייחסים אליה, ודברים כמעט מתגלים, וכמעט מתגלה הקשר בינה לבין הפצרית, ועוד כל הזמן מסתירים, והערוצים לא משדרים, והכל לא זה, כמה עוד אפשר לסבול את זה? כמה עוד אפשר לסבול את זה? בוא נצא למלחמת אזרחים, נכון? הנה, עוד יאסרו אותי שאני מדברת ככה. אז יש בג"ץ, אז מתי נעשה לבג"ץ ככה? תגידו, מתי נעשה לבג"ץ ככה? ואז הם יגידו, אחרי שעשו מנתניהו עציץ, שצריך להוציא אותך לנבצרות, ואז גלי בהרב מיארה תחתום על הצו, ועכשיו כשיש מלחמת איראן, נתניהו יצא לנבצרות, ואז יטילו פקודה לשב"כ או על צה"ל לאסור את נתניהו להכניס אותו לבית סוהר, אני לא יודעת בדיוק מה, בואו נראה הלאה, וכל הצבא יתפרק, והמשטרה תתפרק, ונצא לרחובות במקלות ונריב אחד עם השני. זה מה שאתם רוצים? כי זה לא אכפת להם, לא אכפת להם לחורר את הספינה שהיא תטבע, פאקינג שהאיראנים יטבחו אותנו, שהחיזבאללה יעלה עלינו, לא אכפת להם. הם מזכירים לי גם את האיראנים, אתם יודעים מה? האיראנים אומרים, ניצחנו, שרדנו, אין להם עוד מעט מה לאכול, אין להם חשמל, עוד מעט אין להם מים לשתות, אין להם כלום, אבל אנחנו שורדים בפני האמריקאים. אני ראיתי, כן, אני רואה כאן הרבה דברים, ואני אומרת שזה קצוות, ואני כל הזמן אומרת, שאנחנו בתקופה שכבר אין פשרות יותר, זה ישפיל וזה ירים, אני אמרתי לכם.
פרק ע"ה בתהילים, אמרתי לכם את כל הדברים האלה, לא? זה מה שאני רואה. אבל מה קורה? יש צו בורא, כמו שהיה בספר דברים, ועוצרים את זה בכוח, וגם כשעוצרים את זה בכוח, זה מתפרץ מכיוונים אחרים. וגם אמרתי שטראמפ צריך ללכת עד הסוף, ואני אמרתי שטראמפ אולי צריך לגייס פה קואליציה עולמית, אולי זה מה שהוא מנסה לעשות. אמרתי שצריך לחתוך את איראן לחלקים, אמרתי שצריכים שם להיכנס, אמרתי שצריך שם להשתלט על הנפט האיראני, אמרתי את כל הדברים האלה אני ראיתי שצריך לעשות. אבל משום מה הוא לא עושה את זה. אז אם הוא לא עושה את זה, הוא ידפק. שוב פעם, אראלה עוז שלו קבירץ, ממשלה חלשה, שק של שרצים, והם מפחדים מהפרקליטות. אני אחזור על מה שאני אמרתי קודם. את חושבת עכשיו, אראלה עוז שלו קבירץ, שזה הזמן לצאת להכות בקפלניסטים? אני שואלת. וזה לא סתם קפלניסטים, זה לריב איש עם אחיו. זה ממש לריב איש עם אחיו, כמו שישראל התפצלה אז לשניים, לממלכת יהודה וממלכת ישראל. הנה, רינת עשור אמרה מקודם, ירובעם בן נבט. זה מה שהוא היה. האם יהיה משפט של 7 לאוקטובר, ועדת חקירה? באיזשהו מקום, אני מאמינה שהדם של אלה שבאדמה לא ידיח. האם ביבי עדין מדי? כן, הוא מוותר, כי אין ברירה, אין ברירה. מה אתם עכשיו יכולים לעשות? מה אתם יכולים לעשות נגד בג"ץ? אולי הוא נוקט בעמדה שחסרים כבר 5 שופטים, ואחרי הבחירות יהיו חסרים 9 שופטים. ואומנם המיתוש מינה את עצמו, אבל אי אפשר למנות שופטים ככה עוד פעם נוספים. ואולי כבר יהיה להם ביצים להביא חוק שפק בג"ץ, לא צריכים אותו יותר. אבל בשביל זה אנחנו פה צריכים יותר שקט בגבולות, אתם לא חושבים? אתם חושבים שזה יעבור בשקט? דידי, ביבי הוא סוג של טיפוס, סוג של מאזניים, שאי אפשר להתמודד עם כל דבר בבת אחת. נו בסדר, ברור שכל מערכת המשפט התחתון, הפרקליטות, השופטים, בג"ץ, חנה מזור, לא שייכים למדינת היהודים בארץ ישראל, אבל אני אמרתי לכם, אם אנחנו מאמינים בתהילים, בבורא, במסרים, בכל, במה שקיבלתי במערת אליהו, במה שזה, או שאולי אני סתם נביאת שקר, אין לי מושג, באמת, אני אתחיל לחשוב, אבל דיברתי על ה-50 ועל ה-26, ועל אליהו הנביא, ואני הולכת למערת אליהו, והוא מדבר איתי על עבודת אלילים, וזה עבודת אלילים מה שאת מדברת פה. זה ממש עבודת אלילים. זה בהחלט עבודת אלילים. ולכן הם יחטפו עכשיו. בבקשה, קחו. תראו מה שאני פתחתי פה. כרגע, את הק"ט, את האות פ' רשעים פח לי. רשעים טומנים פה פח. בסדר? רשעים טומנים פה פח. אראלה עוז שליו ורץ, לא יכול להיות שבג"ץ הוא השולט במדינה, ונתניהו ממלכתי ולא דופק על השולחן. אז בבקשה, רשעים פח לי.
בג"ץ זה הרשעים שטומנים מלכודת, טומנים פח, את רואה פה? אני ממצוותיך לא טעיתי, לא סטיתי, נחלתי עדותיך לעולם, כי ששון ליבי המה. נתיתי ליבי לעשות חוקיך לעולם. הנה עקב, יצרנו פה עקב, עקב זה בשלמות. בסדר? זה מה שפתחתי פה. זה מה שפתחתי פה. אז בבקשה, זה מאשר את מה שאת אומרת פה, נכון? רשעים פח, זה רשעים שטומנים פח פה לכל המדינה. בסדר? סוג של כופרים בשליחות של עם ישראל. ואני עוד אסביר לכם את השליחות של עם ישראל, אני עוד אקבל כאן עוד מסרים, אני מרגישה, כי אני שואלת את עצמי בתור בן אדם שלא מקיים מצוות מבחינת שמירת שבת, זה הדבר היחידי, אני באה ואני שואלת את עצמי, אז יאללה, אז מה אנחנו כאן עושים במדינה הזאת, ואני מנסה כאן למצוא בכל זאת צביון, ואני כמו סנדלר הולך יחף, שדתיים מאוד מתחזקים מכל השידורים שאני עושה. נכון, נכון, ביבי מנוע מלטפל במערכת המשפט, כי הלבישו עליו ניגוד עניינים, והם רק מחכים שיזוז כדי להוציא אותו לנבצרות, ואם יוציאו אותו לנבצרות, בוא נראה אם לא יהיה פה פילוג, בוא נראה אם לא יהיו פה פלוגות בשב"כ שיעלו על ירושלים, וכאלה שילכו נגדם, בוא נראה אם צה"ל לא יתפרק כתוצאה מכך. אני שואלת אתכם, תגידו לי אתם. נו בסדר, חנה מזור, המאפיה הסיציליאנית משתוללת בגדול, הדיקטטורה חוגגת. אני כל היום שומעת ערוץ 14, מאז שאני ערה גם הייתי שומעת אותו בלילות, וכל הזמן הם בוכים ובוכים, נכון? אז הלב שלי בוכה איתם, והלב שלי בוכה איתכם, וזה מה שיש פה לעשות. זה מה שיש פה. ובאיזשהו מקום אני מאמינה שכל המסרים האלה הם לא מקריים. בסדר? כל העוול שעושים לו בבית המשפט, מה אתם רוצים, אריאל שיינפלד? מי יודע מזה? מי משדר את זה? מי מסביר את זה? מסתירים את זה? זה אני אומרת לכם, אין פה כזה דבר שנעשה, את הכל מסתירים. זה התפוצץ. הראיתי לכם בתהילים שהם מנובלים, וזה הכל פה התפוצץ, הכל פה רשעים פח לי, הכל רשעים פח לי. זה מה שיש. זהו. ואז נגיע פה לק"ז, יודו לאדוני חסדו ונפלאותיו לבני אדם. הנה. בבקשה. ארץ צייה למוצא מים, ויושב שם רעבים, ויקונו עיר מושבו. אני אסביר לכם דבר מאוד מאוד חשוב. יש יותר עניינים גלובליים לקדם פה. נתניהו מאוד מקריב את עצמו, כמו סלע לעולה, הולך כמו ילד טוב לכל המשפטים המטופשים האלה שהיא מעליבה אותו. זוועת אלוהים. אבל לא אכפת לו. הוא וטראמפ משנים את כל העולם. משנים את כל העולם, והם ישנו את כל העולם. אז נתאפק, מה לעשות? אז הוא בינתיים הולך למשפט, והמשפט יימשך forever, והוא עציץ, והממשלה היא ממשלת עציצים, והם יושבים שם ונופחים. תשימו לב, הם לא העזו להתעסק עם בן גביר, חכו.
חכו תראו, זה הכל כאן מתפרץ. זהו. מה שאני לא אעשה, אני פותחת את הקופיוטט, כאן יש את האותיו ומופיעה פה מילה משפט. ומשפטך יעזרני. יש כאלה שאומרים שבגלל המשפט נתניהו יזכה בעוד מנדטים בבחירות, הנה. משפטך יעזרני. זהו. טוב, רבותיי, בואו קצת נתעלה רוחנית. בואו נבין שאנחנו נצר לעם מאוד מיוחד. בואו נבין שבאיזשהו מקום אני חושבת שאני כן מאמינה בזה. כי קיבלתי כאן מסר מאוד חשוב. דרך תורת האותיות. בואו תראו מה זה נקרא להיות אני בצורה אמיתית, לא עם אגו. סוג של אני שיכול להיות נקודת אור שיכולה להתחבר לבורא. כפי שהג'מיני הסביר לי איך ה-AI עובד. וכל אחד מאיתנו הוא סוג של AI שיכול לגלוש בתוך השדה הענקי הזה. בואו תראו. אני אומרת לכם, זה להתמלא ממש באור. זה גדול ממני. זה גדול ממני, בואו תראו. האם ניתן לזה להיות? האם ניתן לזה להיות? אז אולי להרגיזנו הם חפצים, שלא נצביע לממשלת הציצים. ממשלת הציצים. ממשלת הציצים. כי כך הם חושבים לנצח בבחירות. אז האם ניתן לזה להיות?